סמל ראשון בר רוזנשטיין, זכרונו לברכה, נפל בקרב בהגנה על המולדת ב-7 באוקטובר. הוא לחם בגדוד 51 בגולני. הוא היה בכוננות עם הצוות שלו על הגדר בגבול עזה. הוא נלחם מול אותם מחבלים ארורים, הציל את חייהם של חבריו, עד שלצערנו הרב הוא נפל בגבורה עילאית בקרב על המולדת. אחיו הקטן חגג בסופה שאחרון בר מצווה, והמשפחה החליטה להפתיע אותו בענק ולהעניק לו את הנשק של אחיו הגדול. תראה. קורע לב. קורע לב, וסגירת מעגל כואבת ומרגשת במיוחד.